Okay. כשקורה פיגוע, אז צריכים לחפש דברים של עשייה. זאת אומרת, על האנשים במרחב, אומרים, רגע, מה אפשר לעשות? אז כל אחד לוקח את זה לכיוון אחר. אחד לוקח את זה לעשות טוב לאנשים, ואחד לוקח את זה לעשות בנייה ביהודה ושומרון, שזה גם עושה טוב לאנשים, אז... בנייה תמיד תהיה ותמיד הייתה, אבל לפעמים כשיש פיגוע עושים בנייה ביתר סט, ככה אני חושב.